היי מיכל, יום מורה שמח. מחנכת מאוד טובה, תמיד נהנה להיות איתך, גם מכיתה ה' ועד עכשיו. מזל טוב. ותמיד היה כיף איתך, בעיקרון את תומכת, עוזרת, תורמת. יום מורה שמח. את מראה מעולה ואני מקווה שתישארי מחנכת שלנו גם בשנה הבאה. אני שמחה שאתה מחנכת שלנו. אני מיכל, אני יקרה. בהצלחה. בהמשך. הדרך. אוהבים. תודה. מאוד. ביי. בהצלחה. את המורה הכי טובה בבית ספר והאמן שכל תלמיד ינהל ללמוד איתך. תודה שאת תומכת בנו ועוזרת לנו בבעיות עתידה. בהתחלה לא הבנו מה הם X או Y, אך בזכותך למדנו והבנו. תודה שאת תמיד כאן לצידנו, אפילו שאנחנו כיתה די מפריעה. אנחנו כל כך שמחנו שבחרת לחנך אותנו ולא את הכיתה השנייה. ממני דורון. למיכל יושב בתוקה. מורה מדהימה. המון בהצלחה. אוהבות המון. מעיין. זוהר. רוני. וחיים! למיכל, את מורה טובה, ועכשיו כשיגיע יום המורה, אני רוצה להגיד לך מילה פשוטה. תודה. חנכת אותנו כמעט חצי שנה, ועכשיו זה הרגע להודות לך על העבודה הקשה. מחנכת טובה שדואגת לנו תמיד ולא מוותרת על אף תלמיד. יום מורה שמח, אוהבת ממש המון. גם הדובי מאחלים לך יום מורה שמח. גם הדובי החמוד שפה. אוהבת אותך, ביי! מיכל, קודם כל שתדעי לך שאת מורה נפלאה. ואני חושבת שאת המחנכת הכי טובה שהייתה לנו, בכיתה שלנו. ותמיד שמעתי שאת טובה וזה, אבל עכשיו אני באמת יודעת את זה. ואני באמת מרגישה שאני מבינה ושאני יודעת את החומר, ושאני ממש לומדת מה שצריך. אז תודה רבה, ותמשיכי ככה. לכבוד יום המורה, לך נעשה ברכה מיוחדת וגם מקורית. ולך מאחל שתמיד תהני מכל הוראה שבה תבחרי. שתמשיכי להיות מורה מעניינת ושיעורך תמיד יהיו מיוחדים. אוהבות מאוד ומאחלות הרבה, נופר וביי. שלום מיכל, רציתי להגיד לכם מזל טוב ליום המורה. את מורה מעולה, עוזרת במתמטיקה. וזהו בערך. אז יום מורה שמח. אז מיכל, שיהיה לך יום מורה. כיף לי? תמשיך לשאול את המשלת ואיך לא עובר. מיכל, יום מורה שמח. ואחלות. תליה. ועדי. מיכל, יום מורה שמח, אוהב אותך. יום מורים שמח לכם וחג חנוכה שמח. שיהיה הרבה נחת מהילדים ואושר וכל טוב. אוקיי, אז כמו שרפי אמר, חג המורים שמח, מיכל. תודה על זה שאת מורה תומכת ועוזרת ומתחשבת, ופשוט תודה, ושבוע המורה שמח. יום המורה שמח. יום המורה שמח, מיכל. יום המורים שמח.